yippee motherfucker. Woo! I see. היי, מה? אתה יכול לעזור לי איך מזמנים את הנשק הזה שיש לך ביד? קח אותו, יאללה. אבל זה מעלים לי אותו אם אני רוצה ללכת לשם, לא? הנה, קח את הפקודה שלו. זה הפקודה בלי הנקודה. וואו! היידה סווי כאלה. get the single fucker. בואו לפה אבל. עכשיו כולם במלחמת רובים, טוב? בואו לפה. אין לי אבל נשק. מה זה פה? בואי. כנסו שנייה לכחול. אתה כאילו לא שומעים אותי. בואו לפה, בואו נעשה עכשיו כולם במלחמת רובים. עכשיו כולם מלחמת רובים. כולם בואו אליי למלחמת רובים. כולם במלחמת רובים כבר, יו. אז יאללה. אוקיי, כולם לבוא למקום שאני פה. אין לי נשק. לא פשוט, יאללה. אני אתן לכם נשק טוב. אוקיי, כולם להיכנס. אל תלכו אחורה וקדימה, חטבלים. קחו, הנה, יופי. מה אתה הולך אחורה? דניאל? הנה, יופי. אוקיי, איזה קבוצה אתה? אני עם האדומים. אוקיי, עכשיו איפה כולם? אני אתן לכולם רובים. אני עם האדומים. יא מודפאקר, הנה אני אתן לך רובי. ליד, הנה ליד, אני אתן לו רובה. ליד, קח את הרובה הזה. אבל יש לי, אני יכול לזמן אותו. נכון, יש לך אותו? יש לי אותו. תירה שנייה. אריאל, תביא לי נשק. לא, אני אתן לכם את הפקודה לנשק, טוב? לא, תביא לי את הנשק, כי אני לא... זה הפקודה, אם אני אתן לך את הנשק, זה לא ייתן לך בלי חלל, זה לא ייתן לך אינסוף כדורים. כן, אז תרשום לי את הפקודה. הנה, רשמתי לך בלי נקודה. כן, בלי נקודה. לא, אני אתן לך מה לכתוב. אני אגיד לך מה לכתוב. דני, אני אגיד לך מה לכתוב. אריאל, כואב הראש. הנה, אתן לך את הפקודה. הנה, זה תרשום. שיטי מלאפאקר. מה לול? מה אמרת? איזה תרשום בלי נקודה. שזה נותן לך רובה? מלאפאקר. זה שישן פה. הנה נתן. יופי, עכשיו בוא נוציא את הטקסטורה הזאת. כן. יש לו כוורת גם. למי? לרובה הזה? כן, יש ברור, למה? רגע, למה אתה... אני הסורווייבל. מה אתם עושים? תסתכלו איזה אדיר. טוב, טפק! איך אפשר לדעת איזה קבוצה הולכת? אופי, רגע, לא רשמתי טוב. איזה קבוצה נכנסת? שלום, מה קורה? קבוצת הכחולים. בוא נחזור לקבוצות. באיזה קבוצה להיות? אני בירוקים. מודפאקר. אני בירוקים. כמה חיים יש לך? מה? כמה חיים יש לך? אין סוף.
דניאל, עם מי אתה? נחמד, את יודעת שאני לא אדומים, אוהבת. אני לא יודע איך אני... וואלה, יא. איזה ילדים? וואלה, איך אתה קמצן. מה זה, אבל אנחנו לא מבינים ב-HP אחד. מלאפאקר! מלאפאקר! רציתם לשכח... אחד, שתיים, שלוש, אתם נוגעים לי בחטיפים! שיט! אני נכנס... זרוק עליי רימון! זה כמו סם. הרובה הזה נראה לי. מי שואל פורטל? קוסמת. יאללה, כולו פה. מה לא פאקר? שיט. אני נגדך, אתה יודע. תראו, אני לא יכולה לשים פה כלום, לא יודע למה. כל אחד, יש פה. אתה הולך לכחולים, אני אתה בירוקים ואני באדומים. ככה זה יהיה לנו הכי טוב. רגע שנייה, אני רואה משהו. למה אני לא יכול להיות כחולים? לא רוצה. שיט. בואו תסתכלו עליי. אל תחכו. טוב, יאללה, בסדר. יאללה, עכשיו זהו. שיט, מי הרג אותי? אני הורג לך. אז בוא אליי, אני סתם מלאפאקר! בוא אליי, מלאפאקר. אני יודע. זה איתי בחרת מפלון. יש לי עוד ללכת איתו שיט. טוב, יש רעיון יותר עדין מזה. נפוצץ את הכל ב-TNT. למה? שיהיה כיף. את כל הבתים פה? את כל המפה. אוקיי, כולם להיות על survival, כלומר קריטי, ולשים את כל המקום ו-TNT! יאללה, תפוצצו לי. חכו לי. מודפאקר! אוקיי, בוא בוא'נה, עשיתם לי לוגים לעזאזל. לעזאזל, קוסם. בואי, יאללה, כולם ימלא את הכל, ב-TNT. אני עושה על הבניין הכי גבוה. מי בא לעזור לי? אריאל, תסתגל עליי. אין לי כוח לעזור לך, אני עכשיו עושה משהו. אני גם רוצה לפוצץ את המקום, לא רק אתה. זה היה רעיון. אוי, מלאפאקר. אוקיי, דניאל, אני אסתגל עליך. פרדי, פאקה. רגע, יש פה עוד יצאתי אחד. כולם נפוצצתי את... מה קורה יחד שניצל? ראיתם? נפוצץ. מה קורה יחד חדשים? אוקיי, עכשיו מתחילים אותה. אייל גולן שקרן. אלק. בוא תעזור לי. עזור לי! מודפאקר! שיט, לא שמתי טוב. הלו, אני מסכימה. מודפאקר! זה כמו החוט כזה. מודפאקר, עכשיו אני הורסת את הכל. כמה שמת דניאל. מה עשינו? יש לי עוד רעיון איך לפוצץ יותר מהר, רק להוציא את זה ליותר פחות מהר. אוקיי, עכשיו יותר טוב. עכשיו יותר טוב. ככה עושים את זה. לא? ככה עושים את זה. ככה עושים את זה.
עשיתי הרבה. דיימנד. יצרתי שיטה איך לשים הרבה, לעשות פיצוץ יותר גדול. אני הולך למקום. יואו, קטלני. תעזור לך? מי? תראה דניאל, תראה מה לעשות דניאל. תשים TNT, תראה מה לעשות דניאל. תשים TNT, אוקיי? עכשיו אתה עושה בכל המקום TNT, צמוד שזה יעשה יותר מהר. ככה יותר קל. זה כמו ששון עושה. זה כמו ששון עושה, נכון? שיט. מה, הוא הפסיק עם ה-TNT? הופה! אללה וואבה. היי, עכשיו אני מבקש לעצור את המחשב ושאני זה הכל, אל תשכחו לעשות סאב, לייק, נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.